אנחנו קיבלנו את הפקודה לעלות לרמה. ואמרו לנו, אתם עולים לרמה לא דרך רגילה, אלא דרך קיבוץ גונן. אני אומר למישקה, תשמע, אני בתור חייל כל הזמן, בזחל, לא בקומנדקר ולא עם האפסנאים ולא עם אף אחד. ברגע שיצאנו למלחמה, כל המלחמות אני הייתי חייל רגיל כמו כל אחד אחר. ומגיע לצומת נפח. צומת נפח היה שם, היו כפרים בסביבה. את הכפרים האלה הורדנו. היה שם על גבעה עומד בניין של שתי קומות. על הגג למעלה יש מכונת עירייה, מכונת עירייה רוסית, שלקחנו מהסורים. וחלק מכיתה שיושב על הגג להבטחה על כל השטח, וחלק למטה בזה. ואני שואל אותם, איפה היה חייל בשם חיים בן חיים ממושב חירות בגוש תל מונד? חבר טוב מאוד שלי, הוא הגיע לחטיבה, הוא היה בפלמ"ח, וכשאני הגעתי לקורדני, הוא הגיע גם כן לקורדני, הוא לא יודע איך, הוא לא יודע למה. שם נפגשנו, השניים הראשונים שהיה לנו קשר בינינו, חקלאים. אני עולה על הגג למעלה. נפגשתי איתו, שמחנו מאוד לראות אחד את השני, ויושבים, מדברים, מקשקשים, פתאום מישהו אומר, הנה חייל סורי. אנחנו מהגג, אז זה הגבעה, הולך במדרון כלפי מטה, ויותר למטה, מרחק של איזה 500 מטר, 700, אני יודע, חייל סורי. והוא יצא אחרי צלע של גבעה או משהו כזה, הוא יצא לשטח הפתוח, ואנחנו לא ידענו מה יש אחריו. והם אומרים, יכול להיות שזה איזה גשש או משהו כזה. מתווכחים, מדברים, הוא בינתיים מתקדם עוד קצת. פתאום אני שומע צרור, והחייל מתרומם באוויר, נופל, ומתחיל לצעוק צעקות. שזה קשה לתאר. באותו רגע, כאילו שאני עומד בלוד ושומע את הצעקות. אני אומר לך, זה תת-הכרה. ואז אני אומר להם, צריך להביא את החייל לנה. הם מביטים עליי כמו על משוגע. מה? אני אומר, חייל פצוע, לא משאירים בשטח, אם זה שלנו או שלהם, זה הרגת, הרגת. אבל אם הוא פצוע, וראינו, הוא נפצע בחלק התחתון, לא ידענו מה, אבל לפי התנועות שלו, הוא נשכב על הארץ, בחצי ישיבה וחצי זה, ושהחלק העליון הוא בידיים וצעקות איומות, נורא. ירדנו למטה ואני אומר לחיילים, מי הולך איתי להביא את הפצוע? שקט, אין זה. אני אומר, אני חוזר שוב פעם. אני רוצה שאחד החיילים יבוא איתי לקחת את החייל הפצוע. אף אחד לא רוצה. שמתי עליי את החגור עם הזה בחזרה והתחלתי לרדת. אני הולך כלפי מטה, כשהחייל צועק כל הזמן צעקות איומות, ופתאום אני שומע שהם צועקים, תעצור. אני עוצר וזה, הם אומרים, הם צועקים לי, תחזור מהר בחזרה. למה? פה באו שני קצינים גבוהים,
ואומרים שכל השטח ממוקש, מוקשי נעל. אני עומד ככה, כבר עשיתי את חצי הדרך, עומד וחושב, אפילו אם השטח ממוקש, זה בטוח שזה לא כל השטח עד הבדל למטה. החצי האחד קרוב לבית ספר, וזה יכול להיות שממוקש. ירדתי עדנה, לא עליתי על מוקש, על מוקש. מי מבטיח לי שאני עולה בחזרה, שאני לא עלה? ככה עשיתי מין חשבון נפש מהר כזה בזה, והם בצעקות, אידיוט, מה אתה הולך, אתה תתפוצץ. המשכתי ללכת. באתי אליו, ערבית אני לא יודע, איכשהו עשיתי לו ככה ביד, והצלחתי עם התחבושות לחבוש את הרגל הזאת הפצועה הקשה, ועשיתי גם חוסם עורקים. ואז לקחתי את הרגל השנייה, לא היו לי תחבושות, אבל היה לי חבל. אז לקחתי וקשרתי את החבל לעשות לו גם כן עוצר דם, שנהייתה שלולית על ידו. עכשיו אני מסתכל, זה חייל גדול. מה אני עושה עם הדבר הזה? אז לקחתי והורדתי לו את החגור ואת הרובה, וכל מה שיכולתי ככה לזה, היה לו תיק גדול גם. לקחתי את התיק והצלחתי להביא אותו למצב של ישיבה, ואת התיק שמתי לו מאחרי הגב, שהוא לא ייפול. ואמרתי, אני מוכרח לנסות להעלות אותו על הכתף. ירדתי על ברך ככה וזה, על ידו, ועשיתי לו בפה שישתוק וזה, והתחלתי למשוך אותו אליי, כשהראש והגוף יותר קדימה, הצלחתי להביא אותו למצב של פחות או יותר שיווי משקל. אבל עכשיו צריך לקום, ואז אתה לא היית בשביל לתת לי ידיים. אני לא יכול להגיד לך, קמתי. קמתי והתחלתי ללכת עם החייל למעלה. עכשיו הם צעקו לי מוקשים. ניסיתי ללכת על העקבות שירדתי. זה לא פשוט היה, מפני שאתה סוחב עליך מין 80 קילו כאלה, שאתה לא יודע על מה קודם, להביט על הדרך או לשמור שהוא לא ייפול ממך, או אתה נעצר לרגע לנשום אוויר ממה שאתה מרגיש שזה... בקיצור, הדרך הזאת, מלמטה למעלה, שהיו שם החבר'ה סטאקו, זה קרוב לקילומטר, איך אתה זה, ובאתי עד למעלה על יד הקומנד ככה. התכופפתי והורדתי אותו ככה, והתיישבתי בצד, לא דיברתי לא שום דבר. ולקחו, שמו אותו על הלונקה, ושלקחו אותו לתאגד. לא ראיתי אותו יותר, לא יודע, התחילו לשאול שאלות, וזה, לא רציתי לענות לאף אחד. ואז בא אליי קצין עם 3 כוכבים, אני אפילו לא יודע מה זה. ומתחיל לשאול אותי שאלות, ואת השם, ואת הזה, ואמרתי לו, אני את השם של הערבי לא יודע, גם לא שאלתי אותו, והניחו לי. לא רציתי לדבר איתם בכלל.